שלום, שמי אולגה רז, אני דיאטנית קלינית, מנהלת יחידה לתזונה ודיאטה בבית חולים ומנהלת מחלקה לתזונה במרכז אוניברסיטאי אריאל. ב-DVD הזה אני אתן לכם כללים של הדיאטה, עקרונות שלה, אתן לכם טיפים חשובים, אלמד אתכם איך לבשל בדיאטת הלחם, איך לשפר את הבריאות, את הערנות, את המצב רוח, ובעצם איך להפוך את הדיאטה לאורך החיים. מה שהדליק אותי בדיאטה הזאת זה באמת שמאפשרת לאכול לחם, כי בתור ילדה תמיד זוכרת שאמרו לי, תפסיקי לאכול לחם, את תתחילי לרדת במשקל. אני יודע שדיאטה אתה מרעיב את עצמך, אבל זו פעם ראשונה שאני אוכל, שבע תמיד. זה משהו שאני נורא אוהבת, לחם זה גורם לי תחושה של סובה, של רוגע, וכיף לי עם זה. וזה לא רק הלחם, זה גם האפשרות לאכול מאכלים אחרים שיוצרים את אותה תחושה. נגיד כמו פסטה, אורז או קוסמת. וכמה ירדת? 10 קילו. הייתי משהו כמו עוד 25 קילו. מה את אומרת? כן? ועל הכולסטרול ירד, וסוכר ירד. הכל ירד, ועל הדרך גם זכיתי וירדתי במשקל. דיאטת הלחם היא בסיס למודל חדש של התנהגות, ומשהו שאפשר לקחת אותו, למדוד אותו, להשתמש בו וללכת איתו לאורך שנים.